אם שואב אבק רגיל זה לא אומר כלום, זה מה שאתה אומר בעצם. תראה, זה עוזר, אבל זה לא עוזר כמו הרייקופ. מה מיוחד ברייקופ שהוא שואב או הורג את החיידקים? מה מיוחד בשואב הזה? הרייקופ הוא השואב היחיד בעולם שמשלב טכנולוגיית UVC. UVC זה אור אולטרה סגול בתדר גבוה, שמשמיד את החיידקים ואת הבקטריות ומנטרל וירוסים. ואף שואב אחר בעולם לא עושה את זה. אין, לא שאני מכיר שיודע לעשות את מה שזה עושה, זה פטנט עולמי של החברה מקוריאה, זה פותח על ידי רופא, שהרופא הזה הבין בעצם שרוב הבעיה שלנו נמצאת במיטות שלנו, ולכן צריך למצוא מכשיר שיהיה נוח וקל ונייד כדי שנוכל להשתמש במיטה. כי גם אם קניתי את השואב הכי משוכלל בעולם, עם המון המון חלקים ולהחליף, אני צריך חדר שלם בבית כדי להחזיק אותו, ובאמת בינינו אף אחד באמת לא באמת מתחיל להחליף את החלקים האלה ולעשות את זה, כי זה לא נוח, זה יותר מדי מסורבל. פה זה מכשיר קל, נייד, נוח, עם גלגלים שעושה את זה ויודע לעבוד מעולה על מזרונים וקריות וספות ומשטחים, ואפילו למעשה, אפילו את השי שלנו יכול לעשות סטריליזציה שלו. וזה פשוט מדהים, וזה נוח, ואני משתמש בזה בבית שלי, ואשתי אוהבת את המכשיר הזה, וגם הבת שלי, יש לי ילדה בת 3, שכל פעם שאני עושה את המזרון שלה היא נורא מתלהבת, כי זה נראה מגניב כזה, זה מכשיר מאוד מעניין גם את האמת, וראוי כאן לציין למאזינים שגם אני משתמש בזה בבית שלי, ואחרי שעשיתי את הפעם הראשונה של השואב על המזרון, לא יודע, זה פסיכולוגי כזה, פתאום ישנתי טוב כזה. אני לא יודעת כמה קרדיות האבק הצלחתי להוציא שם, אבל סוג של תחושה טובה כזה, כן, עזוב, לא מתמטיקה ולא כלום. מה שחשוב לציין זה שהשואב אבק הזה נמצא אצלנו, שואב אבק שלכם, נמצא אצלנו במערכת. כמו שאמרתי, קודם כל ניקיתי את המזרון משני הצדדים, כמו שהסברת לי שכדאי וראוי לעשות, אבל הוא נמצא כעת אצל משפחה ששלושה מהילדים סובלים מאלרגיה. הם משתמשים בזה במהלך השבועיים האחרונים. כמה זמן צריך בכדי לשאול אותם, להרים אליהם טלפון ולשאול אותם איך? למעשה, אם החברה מקוריאה ממליצים אחרי השבוע הראשון כבר שאפשר להרגיש שינוי, אנחנו מניסיון שלנו עם לקוחות, למשל יש לי לקוחה פה מאזור בית שמש שסובלה מאלרגיות קשות ויש לה ילד שסובל מאסמה, ודרך אגב 80% מחולי אסמה רגישים לקרדית והיא מוסיפה לבעיה שלהם, אז אותה אישה, הילד שלה היה נוטל, משתמש בוונטולין במשאפים כמעט פעמיים בשבוע, ואחרי טיפול אחד יסודי במזרון, הוא לא השתמש במשאף שלו 6 חודשים. וואו. הילד הפסיק להשתמש בתרופות במשך 6 חודשים אחרי פעם אחת עם המכשיר הזה. עכשיו, אני לא יכול להבטיח שלכל אחד זה יקרה, כי זה, שוב, זה מכשיר שצריך לעבוד איתו וצריך לטפל כיאות במיטה, אבל התוצאות שלו הן מדהימות. אנחנו מקבלים כל הזמן פידבקים ותגובות מדהימות על אנשים שהפסיקו עם תרופות או נטלו פחות תרופות, כי פשוט החריגו את הבעיה את הבעיה העיקרית שהיא הקרדית מהסביבה שלהם. הוא קטן, הוא קומפקטי והוא בהחלט נוח, אין שום סיבה שלא איזה. מה המחיר של המוצר הזה? אוקיי, אז אנחנו יצאנו במבצע היכרות של המכשיר. המחיר המלא הוא 1,390 שקלים, ואנחנו יצאנו במבצע היכרות איתו עכשיו 10% הנחה, 1,250 שקלים, בשלושה תשלומים. אנחנו נותנים אחריות מלאה למכשיר. המכשיר הוא תוצרת קוריאה באיכות ייצור יפנית. מי שמרגיש, אם לא מחזיק את המכשיר הזה, בוודאי הרגשת שהאיכות שלו היא מעולה. זה לא איזה משהו זול, זה באמת הקפידו על כל פרט ופרט. יש לו חיישנים שיודעים לשמור על המכשיר מפני התחממות יתר, מפני אם צריך להחליף איזשהו פילטר, ודרך אגב, כל הפילטרים שצריך להחליף והנורות UVC, הכל זול מאוד. זאת אומרת, זה לא איזה עלויות נוספות נפטרות שיש פה, זה הכל זול ובטווח זמן של חצי שנה ואפילו 16 שנים שצריך להחליף פה דברים. זה מיועד להחזיק המון זמן. ואיפה, בהתחשב בעניין שאנחנו לא יכולים לפרסם מספר טלפון כאן, איפה כן, באיזה נקודות מחירה ניתן כן למצוא את מכשיר הרייקופ? אז א', מי שיתקשר לבזק ויבקש רייקופ יגיע אלינו, אבל אפשר גם באתר האינטרנט שלנו, שהוא מאוד אינפורמטיבי, יש המון מידע גם לגבי אלרגיה ולאיך להתמודד איתה ולמה המכשיר הזה טוב, אפשר ללמוד באתר האינטרנט www.raycop.co.il. רייקופ, כך קוראים למכשיר. רייקופ, נכון. ניב מוסקוביץ', אני מאוד מודה לך. שמחנו, תודה רבה לך איציק, ורפואה שלמה לכל המאזינים. אמן אמן. אתם מאזינים על המדף עם איציק מצרפי. כל ברמה בשביל הנשמה.